היי, אנחנו תום וארז, אנחנו רוצים לספר לכם ככה על התהליך שעברנו עם ניסים האלוף. בעצם לפני 3 שנים התחלנו תהליך של בניית בית פרטי, ולקחנו משכנתה עם החזר חודשי של 8,200 שקלים בחודש. לאחרונה הגענו לניסים דרך פרסומים, והתחלנו את התהליך של באמת צמצום ההחזר החודשי, זו הייתה המטרה שלנו. וניסים באמת בעבודה מאוד מאוד קשה, הצליח לצמצם את ההחזר החודשי שלנו ב1,000 שקלים. היום אנחנו מחזירים 7,200 שקלים בחודש. בנוסף, באמת הוא הצליח לצמצם גם את השנים של המשכנתה ב3 שנים, ולצמצם ריביות בסכום כולל של 200,000 שקלים. באמת התהליך איתו היה בעבודה מאוד צמודה, ליווי צמוד שלו, הרגיע אותנו לכל אורך הדרך, ואנחנו ממש ממש מודים לו, ובאמת שזה לא מובן מאליו, וזה לא היה קורה בלעדיו. אני אוסיף לציין שניסים היה מקצוען ולחוש לאורך כל הדרך, מלחמה עם כל הבנקים האפשריים שקיימים, נתן לנו את הרגשה הכי טובה, כאילו המשכנתה הזאת בעצם עבורו ולא עבורנו. אז תודה ניסים, ממליצים בפורם.